אהלן, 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 איזה כיף לחזור. עוד פרק של אלטרנטיב, נדמה לי שזה מספר 27 או 28, 27 נדמה לי. וקודם כל אני רוצה להגיד תודה לאודי מסלון בן דוסה, שגורם לזה לקרות גם כן. ואני רוצה להציג עכשיו ישר את האורח שנמצא איתנו. יש בעולם מלא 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 גיטריסטים, המון, מיליונים של גיטריסטים, אבל יש רק עופר מזרחי אחד. אני לא מכיר עוד משהו דומה לעופר מזרחי, אז זהו, בוא נתחיל אחרי שהרמתי לך ככה. תן הדגמה קטנה ואחר כך נדבר. וואו, אז קודם כל, אהלן, אהלן. ואני מכיר אותך כבר למעלה מ-10 שנים. אנחנו לא ממש מכירים כזה, אבל אני זוכר את הפעם הראשונה. אני באתי לביקור בארץ, ועוד חבר שהיה גר בצפון קליפורניה הגיע גם כן לביקור, והוא עשה הופעה, ג'ה ליווי. וג'ה ליווי ארגן את הלהקה, אתה היית בלהקה, ואני באתי בתור אורח לנגן בס בהופעה. ושעליתי על הבמה, לבלנס, בדיוק לפני ההופעה, אתה בדיוק כאילו, אתה יודע, המוזיקה הייתה רגעי. אז כאילו זה לגמרי רגעי, ניגענו רגעי, אז ברגעי אתה לא יכול לדעת מה הגיטריסט, מה היכולות של הגיטריסט. אני זוכר אותך רק מכוון את הכלי שם עם הפדלים, אני כזה, מה זה? מי זה הבן אדם הזה, כאילו? זה תפס אותי ישר, ובמשך השנים אני קצת עקבתי אחריך על איך שאתה מנגן, ותמיד רציתי לשאול אותך מלא שאלות, וזה ההזדמנות, אז כאילו, גם אני שומע את כל הסיפורים בפעם הראשונה. כי בשביל להגיע לכלי הזה שאתה בנית, שזה מין גיטרת לוויתן, נכון? כן. אוקיי, אנחנו נגיע לזה. איך בכלל מגיעים לזה, איך, אתה יודע, זה בטוח סיפור שלם. כן, בוא נתחיל רגע מההתחלה. איפה גדלת? ברחובות, בשעריים. ברחובות, בשעריים, אוקיי. אז מה היה הרקע שלך המוזיקלי? מאיזה גיל התחלת לנגן? נראה לי גיל 17, משהו כזה. וואו! 17 או 16 אולי? אולי 16, כן. אוקיי.
המשפחה הייתה מוזיקלית? לא, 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 אבל בן דודה שלי ניגן גיטרה, ובחופש הגדול הוא תמיד היינו נפגשים, הוא היה בא עם הגיטרה, אז יום אחד אמרנו, יאללה, בוא נקנה לי גיטרה, ואז ננגן ביחד. אז קניתי ספר, והתחלתי ללמוד. לא היה לך עד גיל 17 שום רצון, כאילו, זה לא, לא היה, זה לא דיבר אליך, כאילו, במיוחד. לא, כאילו, אהבתי חיות, אספתי חיות מהרחוב, והייתי גם, חזרתי בתשובה בגיל 6, היה לי איזו משיכה לעולם הרוח, אז זו תקופה גם עד כיתה ח' שהייתי דתי, שאתה יודע, משיכה, המשיכה לרוח, לרוחניות. אוקיי. אוקיי, זה רגיל לחלוטין. אוקיי, סבבה. אז התחלת לנגן. מי הגיטריסטים הראשונים שהשפיעו עליך, כאילו שאתה... זה היה סלאש, כאילו סלאש. סלאש, Guns N' Roses? כן. כאילו, כן, התחלתי מרוק, זה היה... ואחרי שנים גם גיליתי כל מיני דברים על מה אהבתי בנגינה שלו. היה שם איזה קסם, חוץ מהמלודיות שלו, אבל היה שם קסם שאחרי שנים גיליתי. וואו. כן, זה קטע. אחרי תקופה ארוכה, אז הוצאתי את השירה של אליש יקיז. בפולינג. כן, I keep on falling, כן. והוצאתי את זה על גיטרה, ופתאום קלטתי שאני נשמע כמו סלאש. שאני מנגן, וקלטתי שהמתיחות, כל המתיחות שלו, יש להם, יש שם רבעים. וזה עושה את כל הקסם, האוף הזה, כמו בשירה של בלוז. כן. אז כן, אז כאילו, זה היה שם איזה ניצוץ שהתחברתי ל... זה סוד כזה, אתה יודע, כמו בכל מוזיקה. כן, תדר מסוים. אז סלאש הוא הראשון, ואחרי זה? אחרי זה נטשתי את הרוק, הגעתי לג'ון ליוקר וביבי קינג, כאילו... בלוז קשר להלכתו. כן, כזה. קשר למאדרין, כן. ממש. ואז משם זה היה שהתאהבתי בג'ו פס, וחבר וילי חצוצרה, והתאהבתי בצ'אט בייקר. והתחלת לנגן חצוצרה? כן. אוקיי, למדת את זה במקום מסודר, חצוצרה? לא, גם ככה. וואלה. כן, עדיין, אתה יודע, זה הפסיכולוג השבועי. כן, אוקיי. סבבה, אז כל זה קורה, אתה בן כמה פחות או יותר? באזור ה-20 ומשהו, בגיל 20 ומשהו, תחילת ה-20 כבר, כאילו היה לי, כאילו הייתי כותב, הייתי סונגרייטר, כאילו, בעיקר כותב קומפוזיציות לשירה, ומופיע בכל מיני פסטיבלים, כמו בראשית, במבמלה, אבל זה היה הסיפור. אוקיי. אז אתה למדת הכל לבד? כן, הרוב לבד. כאילו, אספתי. אוקיי. אז... ואז התחלת לנגן בצורה מקצועית, נכון? כן, אז כאילו לא היה לי כסף. לא ידעתי מה לעשות. אמרתי, טוב, אני גיטריסט מקצועי. ואמרתי לעצמי, אם אני אצליח להרוויח כסף מלנגן בחתונות, ואני גם אצליח לנגן ולשמח אנשים, אמרתי, יאללה, זכיתי בכל המשור. ובן כמה היית אז? 25, 26. אז עד אז עבדת בכל מיני עבודות אחרות, מזדמנות כאלה? כן. אוקיי. עבדתי, כן. העבודה האחרונה שעבדתי זה ברפת ברמת הגולן. חלבתי פרות והיה זה, כן, זה קשה. קשה לראות אותם במצב הזה. והיה לי קשה, עברתי זה, אמרתי, זהו, זה העבודה האחרונה. ואז אמרת, אוקיי, אז אני אהיה גיטריסט בגיל 24-5, בוא כן, נלך על זה. כן. סבבה. אז איך הגעת לנגן בחתונות, נכון? כן, חבר קרא לי לבני ברק, אמר לי בוא איתי, ואז התחלתי. התחלתי שם. מזל שאז היה מלא פרילנסים, אז תמיד, לאט לאט מתקדם, לומד להקשיב, לומד לנגן מלא דברים, ורואים אותך, אז מזמינים אותך עוד, ואז שם התחלתי ללמוד כאילו... לשמוע יותר, לבצע, למלא סגנונות, סגנונות נגינה. אוקיי. והחבר'ה מהחתונות השפיעו עליך? הנגנים? כי בטח פוגשים שם כל מיני... נגנים מטורפים. אוקיי. מטורפים. נגנים מדהימים. כן, אז אתה יודע, גם אתה כל הזמן רוצה להשתפר כדי ללמוד עוד. יש לך, אתה יודע, כל כך הרבה עדות פה בארץ. כאילו אשכנז, אתה יודע, יש לך מלא ענפים שם, מלא דברים ללמוד, יש לך מרוקאים, תימנים, אלג'יראים, אז אתה לומד מלא שם. אז זה היה כאילו, כמו לימוד, מעבר ללימוד התיאורטי, לתוך הכלי, עם עצמי והכל,
שם זה כאילו בפועל, כאילו, ללמוד. ואז אתה המשכת לנגן עם יואב יצחק, נכון? כן. חבר שלח אותי לאודישן, ולא ניגנתי כל כך מזרחית. והתקבלתי, ואז התחלתי לנגן איתו. ושמה, שמה היה את אחד הטוויסטים הראשונים שלי. אוקיי. שניסן מושייב, ניסן קוגנריה, ועל נגן קלרינט בבוכרי, מדהים. וכשהוא היה מנגן, אז לא צריכתי לנגן אחריו. כאילו, הקלרינט כל כך פיוטי, ואני כאילו, הגיטרה כאילו, טק, טק, טק. והשתגעתי מזה, כאילו, פשוט לא הצלחתי. רציתי לשמוע כמור. אני נכנס ל... והוא הביא לי... ואז הוא התחיל ללמד עם מוזיקה קפקזית, והביא לי מלא קלטות וידאו של חפלות שלהם בבוכרה, באזרבייג'אן. הייתי כאילו מקשיב וזה, לומד. לומד מלא, אבל הרצון היה להתחקות אחרי הפיוטיות הזאת של ה... אוקיי, אז אתה יכול להדגים מה זה הווייב הבוכרי? קטונתי, כן? כן, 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 זה שלא דרכך, מה שאתה, ההשפעה הבוכרית עליך. אני נגן איזה חתיכה קצרה, כאילו, שקטה, כאילו, הפיל הזה, לפני, כאילו, לא קטע מהיר, כן? אוקיי. אבל הפיל ה... יש משהו נורא פיוטי כזה ב... זה נראה פשוט גם עליך. כאילו, אתה עושה את זה, כאילו, אוקיי. אבל אני לא מכיר מישהו, כאילו, יש איזה גיטריסט, אני חושב, מאזרבייג'אן, גם כן, וזה, אתה יודע, וואו. אבל אני אף פעם לא ראיתי מול העיניים שלי משהו מנגן ככה, אתה יודע. כאילו, אני שומע, אני רואה דבר אחד ושומע דבר אחר. אוקיי. אז הגעת ל... אז הנגן... קלרינט הזה, כן, נכון? כן, ניסן. מאוד מאוד השפיע עליך. נכון. לרצות לנגן ככה, והתחלת להקשיב למוזיקה הזאת. לגמרי. הייתי גם הולך לחתונות בוכריות. אוקיי. הייתי הולך כאילו בשביל ללמוד את ה... להבין את ה... מה קורה, מה החוויה התרבותית. איך הם רוקדים את זה. איך הם רוקדים, להרגיש את האנרגיה. ממש הייתי הולך, כל פעם שניסן מופיע, חתונה בוכרית, הייתי הולך, נותנים לי לשבת לאכול איתם, וזה, יושב, מכבדים אותי, ואני כאילו, וואו, אתה יודע, זה כאילו בשביל ללמוד את זה, באמת להרגיש את ה... גם רציתי אז לטוס לאזרבייג'אן, אבל אז בזמנו כאילו היית צריך לקבל הזמנה. לא אכלתי, כאילו זה נשאר בקלטות וידאו שאמרתי אותם לסידי, ו... ורואה, אתה לא מאמין מה, איזה דברים. מטורף. מטורף. כן, העולם הוא מאוד עשיר. התרבויות בעולם מאוד עשירות. כן. כאילו, ברגע שפותחים את זה. אז אוקיי. ואז נסעת להודו. באיזשהו כן, שלב. כן, כן, באיזשהו שלב. כאילו הייתי עובד הרבה, מלא מלא מלא, כאילו הייתי עולה כל יום כאילו על במה אחרת, והרגשתי כמו כרטיסן כזה. אוקיי. הבגדים כבר נהיו פיג'אמה,
הרגשתי שזה לא בשביל זה בחרתי לנגן, ואמרתי, טוב, אני עוזב. אז הגעתי, טסתי להודו, ובהודו גם, אחרי שהגעתי, אז היה לי תקופה של חודשיים שהייתי גם, התחלתי לנגן שם, להופיע כל יום, ואז אמרתי, כאילו, רגע, מזה ברחתי, אני לא רוצה לנגן. והלכתי לטייל, ואז איזה מישהו, איזה חבר טורקי, כאילו ניגן על כלי שנקרא שרוד. זה היה כאילו כלי יפהפה. לא הכרתי לו את הכלי, אז אמרתי לו, מה, מאיפה קונים את הכלי הזה? וזה, הוא אמר לי, בוא איתי לקלקטה, אני הולך לקלקטה. אז, ואז הגעתי איתו לקלקטה, ושמה, בקלקטה, כאילו היה שם גם, אתה רוצה לשאול אותי שאלה? לא, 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 אני מקשיב, אני מופנט, אני מנסה להבין איך הולכים עכשיו לגור בקלקטה, כאילו. וואו, כן, האמת, קלקטה, כאילו, זה מטורף, כאילו, זה... קלקטה זה איפה ששורפים את כל הגופות, נכון? לא, זה בוורנסי. אה, זה בוורנסי, וקלקטה היא... קלקטה היא, כאילו, היא הייתה בירה תרבותית. הגיעו משם כל הרוב המוזיקאים שעשו, שנתנו קריאה רצינית, המאסטר הגדול, אלאודין קאן היה שם. וזה עיר נורא קשה, היא נורא נוקשה, כי היא שומרת על המסורת. היא שומרת על המכוניות הישנות, הכבדות. אז לעומת שבדלי, נגיד, עברו לטאטה, למכוניות היותר קלות. וכאילו הם שומרים על המסורת ככה, וגם על המוזיקה. אז המוזיקאים שם כאילו מטורפים. והגעתי לשם, ישנו באיזה בית של זמר. והתחלתי כזה להכיר את האנשים שם, וחבר הביא לי, החבר נגן טבלה הודי, הביא לי אמפי, התחלתי להקשיב למוזיקה הודית, והתחלתי לנסות ללמוד איזה משהו, למדתי איזה קומפוזיציה ברגה שנקראת נייקי קנרה, לא הבנתי כלום בזה, שום דבר. ואז רציתי לקנות שרוד, אמרו לי, תלך לאקדמיה, יש שם כל מיני שרודים, ותראה מה טוב לך, ואז תדע מה לקנות. אז הלכתי, אמרתי שלום, הפנה אותי ככה וככה. המזכירה אמרה לי, טוב, תשב פה, מישהו יבוא לעזור לך. ואחרי איזה 10 דקות, 20 דקות, הגיע המאסטר הגדול, פנדיט בודדף דסקופטה. והוא באמת היה אחד המוזיקאים הגדולים. והוא אמר לי, תבוא יום למחרת, תביא את הגיטרה, תנגן לי, אני אזמין גם את הבונה. הגעתי יום למחרת, הוא הזמין, כאילו, הבונה הגיע, הוא הזמינו לי שרוד, שעד היום, כאילו, בקושי ניגנתי בו, אני לא יודע, זה. ואמר לי, טוב, תנגן לי עכשיו, והוא ככה עם העיתון. שם את העיתון מול הזה, הזמין אותי לסטודיו, ככה עם העיתון, אני כאילו... ואני, כשאני לומד משהו, אני יכול לנגן רק את מה שלמדתי. אני לא יודע לנגן כלום. כל מה שדעתי לנגן, זה כמה פרזות מרגע בשם נייקי קנרה שלמדתי, שבמקרה זה שלו, הקומפוזיציה הזאת שלו. וואו, תדגים רגע בקטנה, בקטנה. לא, אני לא... מה ניגנת אז, כאילו? אני כבר לא זוכר. אה, אוקיי. אבל הרגע עצמה, אם אני לא טועה, כן, כאילו, זה... זו הרגע. זה התנועה של המנגינה. זו ההתנגנות שלה. אוקיי. כמה זמן לוקח, כמה זמן מתאמנים על כזה דבר? כי זה כאילו, זה בדיוק, זה לא סלאש. לא, לא, לא. זה מטורף, כן. מה, להתאמן על מוזיקה הודית? כן. זה וואו, זה עולם בלי תחתית, זה כל כך... יש שם, במקום הזה, יש כשאתה מנגן רגה, עכשיו אתה מציג, אתה יוצא לזה... רגה זה בעצם סולם. כן, רגה זה קבוצה של צלילים שיש להם חוקים. יש חוקי תנועה. איך אתה מתנהג בסולם, יש לך... כן, אבל זה לא... כאילו, יש לה, נגיד, לסתם, אותו סולם. כן,
בערך ביאג. כן? אוקיי, אז הוא כתב את הרגע הזאת, פחות או יותר, הבן אדם הזה? לא, הוא כתב קומפוזיציה. ואז הוא ראה אותך מנגן את זה, ואז הוא אמר, טוב, יאללה, התקבלת על ה... ואז הוא אמר, לא, זה היה חוויה, אחי, אני יושב, הוא אומר לי, תנגן, ואני כאילו מתחיל לנגן, עכשיו אמרו לי, תתרחק ממנו, כי הוא מורה נוקשה, הוא הורס תלמידים, כאילו, אחד ה... והוא ככה עם העיתון, ואני מתחיל לנגן, ואז הוא מוריד את העיתון, אומר לי, מי לימד לך את זה? אמרתי לו, הקשבתי להקלטות שלך וזה. אמר לי, אה, תמשיך, תמשיך. ככה, והוא מתחיל לשיר את זה, ועוברים אנשים, הוא אומר, תראו, מנגן נייקי קנרה, לא, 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 לא. ככה אני מנגן, ואז הוא אומר לי, טוב, תבוא מחר לשיעור. לא תכננתי ללמוד, לא כלום. ואז אני בא אליו, כאילו, כמו ישראלי טיפוסי, אני בא אליו, נוגע לו בכתף, ואני אומר לו, מה העניינים? כן, אני אומר לו, איך אמרתי לו, דסקופטה? דסקופטה, תגיד לי, נו, ואיך הייתי, כאילו, הייתי בסדר, כאילו, איפה זה? הוא מסתובב אליי כזה ככה, אומר לי, אם אתה רוצה ללמוד אצלי, או שתקרא לי גורוג'י, או שתקרא לי פנדיט בודף דסקופטה, או שתקרא לי עוד משהו, כזה, ואני אמרתי, אופה, עשיתי, כאילו, חציתי פה גבולות, לא ידעתי כלום, מטורף, ואז זהו, אז הגעתי לשיעור. מיום למחרת, והתהליך אימוץ התחיל. וכמה זמן היית בלימודים האלה שלה, בטריפ בהודו? הייתי שם, כאילו, לאורך 3.5 שנים הייתי בא והולך באקדמיה, הוא הכניסתי לאקדמיה שם, כאילו, לא שילמתי כלום. ישנתי שם, אכלתי שם, למדתי שם. אז זה היה במשך פחות או יותר 3 שנים, און אנד אוף, כאילו מה, 10 שעות ביום, כל היום? וואו, זה היה, אתה קם בבוקר, ושש בבוקר, 7 בבוקר, דופקים לך בדלת. וואו. מגיע לך מישהו עם צ'אי, הוא יודע שאני אוהב צ'אי, הביא לי תמיד 2, אני יושב, שותה את הצ'אי, מתאמן קצת, הולך מהר לארוחת בוקר, אוכל ארוחת בוקר בקנטינה, מגיע מהר לשיעור כדי שאני אספיק לנגן עם הנגן טבלה להתאמן, לפני שהתלמידים הוותיקים הגיעו, ואז מתחיל השיעור. מתחיל השיעור, הוא מלמד קבוצה, הוא מלמד או אותי או מישהו ישר, אבל כולם, כל התלמידים בכיתה, ואז ארוחת צהריים, ואז הוא מלמד אותך, הוא היה קורא לי, בוא לאחד על אחד, ואז אני הולך מתאמן עם הנגן טבלה, שגם הנגן טבלה היה בבית של הלאודין כאן, שהיה בבית של המאסטר הגדול, של פעם, וגם היה מלמד אותי, וכאז הולך לנוח בסביבות 5 כזה, ואז 6 כזה ממשיך, מתאמן עד הלילה, עד איזה 12 בלילה, ככה כל יום. במשך 3 שנים. כן, זה לא, לא, כן, זה עונה. וואו, וואו, וואו. כאילו, זה מדהים, זה מטורף וזה מדהים. מצד אחד, תראה, אני, אתה יודע, גם כן עברתי תקופות בניו יורק, אבל אני לא הייתי קם בניו יורק, לקום בשש בבוקר, זה כאילו, אין שטויות כאלה בכלל, כאילו. זה לא קורה. אבל זה, כן, תשמע, לא פלא שבהודו יש את הרמה, רמת נגינה מהגבוהות בעולם לכל דבר, כאילו זה פשוט לא יומן, בהודו אתה מבין כאילו שאתה גרגר בתוך הדבר הזה, זה מדהים. אוקיי, אז אתה בהודו וזה פחות או יותר, החיים שלך מאוד מרוכזים סביב הדבר הזה? רק זה. אוקיי. אין לך כלום, אין תיירים, אתה יוצא לרחוב, אתה חולצה לבנה הופכת להיות חומה אחרי 5 דקות, אתה נכנס, מנקה את האף, משחור, אין לך מה לעשות שם. רק זה. וואו. ישן על שטיח, אחי. שטיח, כלום. אין מזה, כלום, אחי. מדהים. אסנס. לגמרי, לגמרי, לגמרי. נתרגל לישון על שטיח, על הרצפה. לא, אני מכיר את זה מהעוני שלי גם כן, בניו יורק, הגעתי, לא? הזכרתי, סוף סוף הזכרתי חדר, אבל לא היה לי זה יותר כסף. אז ישנתי על הרצפה, על השטיח, במשך חודשיים, עד שהיה לי כסף למזרון. אז אני מבין את זה, אבל זה לא הודו. כן, כן. זה לא הודו. אוקיי, אז אתה... זה די מדהים. הגיטרה הזאת, זה בסופו של דבר תוצאה מכל הטיול שלך בהודו, בעצם הטריפ הזה בהודו, נכון? זה התחיל לפני. כל התהליך של זה התחיל לפני הודו. אוקיי. כאילו,
כאילו תמיד חיפשתי סאונד. כאילו מה שהתחלתי לנגן, תמיד פירקתי גיטרות, הייתי מוציא מיתרים, מוציא סריגים, מוסיף עוד כאן, קושר כאן, מכניס כל מיני דברים לפה. תמיד כאילו, תמיד התעסקתי עם הסאונד, המצאתי גם איזה עוד גיטרה חשמלית שנשמעת כמו איזה 50 כינורות וכמו איזה סיטר מזמן, לפני שבכלל הבנתי מה זה, שידעתי שיש מוזיקה הודית. וכאילו תמיד חיפשתי את הוויס שלי, לא משנה מה, תמיד התעסקתי כל הגיטרות שלי, שיניתי דברים, ובחלק מהתהליך הלכתי ל... חיפשתי בונים, כאילו רציתי שמישהו יבנה לי כלי נגינה, אז הלכתי לבועז אלקיים, שהוא פה בארץ, ובאתי אליו כזה, כאילו עם הרגשה של הלוואי, והוא יגיד לי כן, הלוואי, אני יודע שהוא יגיד כן, אבל הלכתי לשם, ואני מראה לו איך אני מנגן, כבר היה לי איזשהו כיוון, ואמרתי לו, תשמע, אני רוצה שתבנה לי גיטרה. ככה. כזה הכי פשוט. ופחדתי, הוא אמר לי, בדיוק מה שפחדתי, הוא אמר לי, תשמע, אופר, אתה צריך לתת לי יותר אינפורמציה. ואז התחיל מסע של סבלנות. עברתי, כאילו, מהיום שהייתי אצלו הפעם הראשונה, עד היום שהגעתי אליו הפעם האחרונה, זה עברו 5 שנים. 5 שנים לבנות הגיטרה, להבין איזה גיטרה אתה רוצה. להבין מה אני רוצה, בדיוק. וואו. כן. אוקיי, אז תסביר קצת על הגיטרה. כאילו, מה היה בהתחלה ואיך הוספת, הבנת שאתה רוצה גם כזה וגם כזה. בהתחלה, קודם כל, כל המסע היה למצוא את הוויס שלי, כאילו, למצוא משהו ש... אז, כאילו, התהליך, על התהליך עצמו, כאילו, פיתחתי, הוספתי, היה לי גיטרות, הוספתי להם כל מיני מיתרים, שיניתי, כאילו, טכניקת נגינה, פיתחתי. ואז, שהייתי, יצאתי למסע בהודו, אז שמה, אחרי שכבר ידעתי בערך מה אני רוצה, בערך, ביקשתי שיבנו לי, סרטטתי איזה משהו כזה פשוט, ובנו לי איזשהו כלי. אבל הם בנו, אמרו לי, בסדר, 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 בנו לי איזה משהו. מהכלי הזה שהם בנו לי, שזה בערך כמו זה, לקחתי את הדברים הטובים, את הדברים הפחות טובים, מה עבד לי, מה לא עבד לי, הוא עשה לי בעוד בכתף, ואז חזרתי לארץ באיזשהו שלב, ובניתי כלי שהוא מודולרי. בניתי כלי שאפשר קצת לנגן עליו, אבל אני יכול לשנות לו את הזווית של הצוואר, אני יכול לשנות לו את הרוחב פה, את העובעים כאן. ובמשך חודשיים ממש כאילו ייצבתי את הכלי הזה כדי לדעת בדיוק מה אני רוצה. ברגע שהיה לי את הכלי המודולרי, אז התחלתי לסרטט את זה בתלת מימד. אוקיי. תסביר לי עכשיו קצת. מה קורה פה בדיוק? מיתרים ראשיים. אוקיי, אז אני רואה שאתה מצד אחד מנגן גיטרה, אבל בלי לשים לב כבר, אתה כבר לא שם לב, אבל אתה מנגן, יש לך סדרת מיתרים מתחת למיתרים של הגיטרה. מה זה? רק תסביר לי רגע מה זה. המיתרי, זה נקרא צ'יקרי, זה מיתרי קצב. עכשיו, המיתרים האלה, כאילו, הם מכוונים לתו אחד, במקרה הזה זה רה. עכשיו, אם אני רוצה לשנות אותו, יש לי פה טכניקה שפיתחתי עם מגנט. כן, אני לא מחליף בתדירות כזאת. כן, אוקיי. ואז יש לך גם סרט מיתרים, אני רואה, מעל המיתרים של הגיטרה. כן. מה זה? תנגן רק עליהם שנייה שאני אבין מה זה. אלה הם הרזונטורים, עליהם אני לא מנגן. אוקיי. זה מיתרים שבעיקרון הם עובדים לבד. כרגע הכלי מנותב להשמיע רק אותם. אוקיי. נותנים את הלייר הזה. אוקיי, אז זה מבוסס, זה כמו סיטר כזה בעצם. בדיוק. זה רזונטורים, כמו בסיטר, כמו בסרוד. אוקיי.
ואוקיי, אז חמש שנים עד שהגעת לגיטרה הזאת, וזה לא רק הגיטרה, הרי אתה גם, יש לך... נכון. איזה מין פדל מיוחד שאתה בנית בשביל הגיטרה הזאת, שזה, תסביר לי טיפה מה, אני רואה איזה תדרים. כן, זה בעיקרון, זה פריאמפים טובים שנשמעים טוב עם הכלי, ארבעה פריאמפים שונים, וכל פריאמפ הוא שייך לאזור אחר, אזור אחר בגיטרה. יש ערוץ אחד שהוא רק של הרזונטורים, ערוץ אחד של המיתרים הראשיים, ועוד ערוץ אחד של המיתרי קצב, וערוץ פנימי שהוא מיקרופון. זה כמו מיקסר, מין סוג של מיקסר כזה. שמסכם את כל הבלגן שיש בגיטרה. בדיוק, הוא מסכם, אבל אני גם יכול לשלוח בנפרד. כשאני עושה הקלטה, אז אני שולח כל דבר בנפרד. אני רוצה את זה, שיהיה לי שליטה מוחלטת. מדהים. אז בנית את הכלי הזה, כמה זמן יש לך אותו? הכלי, אני לא זוכר כבר. אבל היה לי אותו במשך שנתיים. אחרי זה הוא נכנס לתיקון של שנה. הטופ התחיל לצנוח. שנה שגם למדתי על המילה תקווה. עברתי כאילו אות-אות. איך אני פותר את התקלה. כאילו קיבלתי את הכלי, אבל היה לי קשה להרכיב את החתיכה הזאת. סרטטתי את זה כל יום, בניתי בעצמי את המודל, לראות איך בונים ומתאימים את זה, כי הכל היה על מילימטרים כשתכננתי את הכלי. אחרי שנה, כאילו, אז בקיצור, מה שאת אומר, קיבלת סבלנות של הודים בתוך הסיפור הזה גם כן. אוקיי, אז זה מדהים. אז אנחנו, אני צריך רגע להקל גם כן את כל הדבר הזה. ואתה בסך הכל גם באמת סינגר סונגרייטר שכותב שירים שלפעמים הם נוגעים אפילו קצת יותר ג'אזים, כזה מזכיר לי קצת סטינג. כן. כאילו הצורה שסטינג כותב ג'אז זה נגיש. כן. סטינג במקרה משפיע עליך או השפיע עליך או שזה פשוט יצא לך? כן, הייתי מקשיב, לא? כן. כן, יש איזה משהו, איזה יסוד ש... אם אני רוצה היום להגיד מה ההשפעות שהיו לך בשנים האחרונות, יש כזה דבר ב... אני אלך מעכשיו ואחורה. כן. נגיד, האחרון זה ניקל באנרג'י. נראה לי, כשאני עכשיו מסתכל על זה עכשיו, זה ניקל שזה נגן סיטר. אוקיי. שהוא מדהים, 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 מדהים. הוא נפטר, כן? אבל הוא מדהים, הוא מנגן כאילו, לא משנה אם יש קהל, אין קהל. כאילו הוא נמצא באיזה... הוא כמו... הוא יותר במים. אוקיי. יש שם כל מיני סוגי נגנים. יש אש, כאלה נגנים שהם יותר אשו מים כזה, אז הוא משפיע עליי, השפיע עליי ועדיין. אם אני הולך טיפה אחורה, כל הנגנים מאזרבייג'אן, מבוכרה, מארמניה, כל המוזיקה הזאת. ואני הולך טיפה אחורה, כן, ואסטור פיאצולה, שאהבתי מאוד, השפעתי את צ'אט בייקר ו... ג'ו פאס, זהו, כי יש לך המון את כל העניין הזה שגם של אקורדים, ג'אזיסטים, אתה גם ג'אזיסט. אתה מיליון דברים במכה אחת, כאילו, זה קשה להגיד, כאילו, אתה הולך להופיע בפסטיבל הג'אז. כי למרות שההרכב שלך, יש לך הרכב עם קונטרבאס, מי מנגן עליו? דוד מיכאלי. יפה. וצ'לנית. כן. אוקיי, שהיא? מאי שבירו. אוקיי, מעולה. ויש לכם בכלל אלבום בהופעה חיה, שאפשר הרי לשמוע אותו בספוטיפיי, עופר מזרחי, אלבום בהופעה. זה מדהים שזה בהופעה, כי כשאני שומע את האלבום הזה, אני לא יכול להבין שזה היה בהופעה, אלא רק מתי שמתחילות את מחיאות הכפיים, ואז אני אומר, וואו, בואו נגידו את זה בהופעה, כאילו, כי זה נשמע לי שעשית מלא העלאות על הגיטרה וכל זה, וכאילו, שום דבר, כאילו, זה דבר, זה די מדהים, וההרכב הזה נשמע מדהים. אז אני מאוד שמח שאתם תהיו בפסטיבל הקרוב. ואצלך, אני רואה שהעניין אצלך זה המון המון סבלנות והקשבה ממש למה מה באמת אתה רוצה. זה כאילו, כי אתה הגעת למקומות מאוד רחוקים עם הדבר הזה. זה באמת הגעת להקשבה עצמית מאוד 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 עמוקה.
בשביל להמציא את הגיטרה הזאת, בשביל להוציא את כל הדברים שאתה עושה את זה, זה די, זה השראה בשבילי, ואני מקווה שזה יהיה השראה בשביל חבר'ה צעירים גם כן, שצריכים להבין, אתה יודע, לפעמים צריך סבלנות. כן, כן, צריך מלא סבלנות. היה אחד הדברים שבדיוק כשקיבלתי את הלוויתן מתיקון, יצאתי עם רייכל לקולומביה. רק שנייה אחת, אתה מנגן עם עידן רייכל. כן, מידה פעם מנגן. כן, באחד הרכבים שלו. כן. אוקיי. אז יצאנו, וזה היה מדהים, זה בדיוק קיבלתי את הגיטרה מתיקון, שבועיים אחרי זה אני טס איתו לקולומביה, וביום של הטיסה החזור, אז הוא אומר לי, תשמע, עופר, יש לי פה איזה בלטם וזה, אני צריך, אני הולך להתנדב בבית כלא לנוער, אבל יש לי איזה רעיון, אני לא אספיק להגיע לילדים, לפנימיה של ילדים שעברו מלא דברים. אתה יכול לקחת את זה במקומי? אמרתי לו, בטח, הלכתי, אחי, אתה לא מאמין. כי ילדים מתוקים שעברו, אלוהים ישמור, כאילו ילדים בני 6 עד 13 וזה, מתוקים, מתוקים, אתה יודע, ומתי הם ישמעו קונצרט, מתי הם ישמעו מוזיקה, מתי יהיה להם כסף לקנות כרטיס וללכת למהממים. והצלחנו לדבר דרך הכלי הזה, דרך כל המסע שעברתי, היה לי מתרגם, ואתה יודע, סיפרתי להם, שאלתי להם גם, כאילו, אתם יודעים, אתם מכירים את מצרים? הם אומרים לי, לא, וזה... כאילו, מתחיל להשמיע להם מכה, הם קוראים ברזיל, כן, משמיע להם משהו מברזיל. תשמיע משהו מברזיל רגע? אוי, מה אני אחשוב? אוי, זה יהיה קשה איתה, אבל... נו, אוי, זה יפה. אני אעשה פזמון קצר. קצר כזה, זה היה אפילו לא בגרוב, אבל... ולקחת אותם ככה לכל מיני מקומות בעולם. לכל מיני מקומות, לעודו וזה. ואז סיפרתי להם כאילו על המקום של איך, כאילו להאמין, של להיות עם תקווה, אתה יודע, יש לכם חלום, כאילו תלכו על החלום הזה, כי בגלל החלום שהיה לי, הצלחתי להגיע לשם. כאילו, אתה יודע, בגלל שהיה לי את הלוויתן, או זה, לא משנה מה, עבדתי על זה, האמנתי, ואני באמת סיפרתי להם, אתה רואה את הילדים כאילו בתשוקה, כאילו... כאילו, וזה היה אמן, ואתה יודע, וזה ינחיל משהו כזה. זה מדהים. זה, תשמע, מוזיקאים שנוסעים מישראל, והרבה אנשים בכלל לא יודעים את זה, אבל כאילו, המוזיקאים יוצרים קשר הרבה פעמים עם באמת כל מיני אנשים במקום, זה השגרירים הכי טובים שיש, כאילו, כי זה באמת, כאילו, זה נטול... קודם כל, זה נטול פוליטיקה. וזה רק קשר של תדר מסוים. קשה להסביר את זה, אבל אני יודע ואני מכיר את זה ורואה את זה, וזה זה די מדהים. זה די מדהים, וצריך לדעת את זה. אני למשל לא ידעתי שעידן רייכל, למשל שהוא עושה טורים, זה חלק מהדברים שהוא עושה. כן, זה מדהים. אותי הוא זיקה, כן, שזה היה... שהוא שלח אותי לשם. מדהים, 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 מדהים. מוזיקה היא דבר הרבה יותר גדול מרק הצלילים, כאילו, ורק באמת המוזיקה, האסנס האמיתי שלה, ואני חושב שזה... אז יש לך את אני חוזר רגע לארץ עכשיו, ויש לך את ההרכב הזה, אתם מופיעים, נכון? התחלתם להופיע גם בכל מיני מקומות בעולם? כן, נכון. ההרכב של עופר מזרחי? כן, אז באמת, כן, יצאנו, היינו עכשיו ב... קפריסין, וחזרנו מטורקיה, ועוד מעט נהיה בסרביה, ואז אנחנו מגיעים לפסטיבל הג'אז באילת, ואחרי זה מיועד לנו 3 טורים ל-2023 באירופה,
יש סוכנות סוכנות באירופה שאיתנו, אז זה נחמד. מאוד... זה מאוד נחמד, ואני חושב שזה מעולה, כי אני חושב שזה באמת כאילו צריך שיראו את זה. אז בואו נעשה רגע, יש שיר שנקרא Two Lovers. נכון, שזה, אז למדתי בקטנה לנגן, כי ההרכב שלך לא נמצא היום, ואני רגע אתמקם שאני לא אפגע פה באף אחד. אוקיי. אז בואו נעשה את זה. כן. זה פתיח קטן או ישר? כן, תעשה, לך על זה. והשיר נקרא Two Lovers, אפשר למצוא אותו באלבום שלך, בגרסה המלאה והנכונה. פה אנחנו עושים את הגרסה, גרסה מאוד כלילה ופשוטה של הדבר הזה. נכון. אוקיי. Two lovers in a shade.
וואו. בונה, זה השיר בגרסתו המלאה והנכונה. נמצא, זה, תשמע, אני כאילו אומר, בונה, עברה עוד חצי דקה ולא טעיתי. אבל מדהים, מדהים. עופר, אני ממש, איזה כיף שהגעת. איזה כיף שהגעת. מי שיכול לתפוס את ההופעה שלך, אז קודם כל בפסטיבל הג'אז, בים אדום אתה לדעתי מופיע ביום שישי אחרי הצהריים. נכון. ואני ממש מחכה לזה. Yes. אני חושב שזה מדהים. כי קשה מאוד לקטלג אותך. אתה גם יכול להיות בפסטיבל ג'אז, וגם במוזיקת עולם, וגם במוזיקה קלאסית, וגם בכל מיני דברים, גם במזרחית. והקטע הזה שאני בכלל מכיר אותך מרגעי, אתה מבין? כאילו, מאוד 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 ורסטילי. אז היה לי את העונג, תודה רבה לך שבאת. אנחנו נתראה בפעם הבאה בעוד פרק של אלטרנטיבה. אתם יכולים למצוא אותנו ביוטיוב, בכל האייטונס, ספוטיפיי, גם ביוסי פיין אלטרנטיב, וגם בסלון בן דוסה אלטרנטיב. Yes. תודה רבה עוד פעם לאודי מסלון בן דוסה. יס. עופר, תודה רבה לך. תודה אחרי. ואנחנו נתראה בפעם הבאה. פייס. Ha ha ha.